בוא ננסה לראות. תראו, יש כל מיני אנשים שנרתמים לטובת העניין הזה. אני רוצה לספר לכם שהשבוע התכנסו 15 אומנים ותיקים בניצוחו של חוקר המוזיקה הישראלית ויקיר המערכת דודי פטימר באולפן, אולפן הקלטות. הם הקליטו יחד את השיר אין עתיד עם אין עבר, על מנת בין היתר להעלות את המודעות למצבם של מוזיקאים ותיקים בארץ. מה אתם חושבים שהמדינה צריכה או יכולה לעשות כדי שהאומנים האלה יוכלו להזדקן בכבוד? לא, יכולה. שאלה אם היא רוצה או לא רוצה, הם יכולים לקבל את המתמחים. תראו, אני חייב רגע להיות פרקטי, ברשותכם. לא, זה זעקה אמיתית. לא כולם מצליחים ולא כולם מוכשרים, כולם מוכשרים, אפשריים והכל בסדר, אבל לא כולם מנצחים בסוף. והקהל מצביע בקנייה של האומנים. הבעיה היא שאומנים ותיקים. יש משהו, אומנים ותיקים באמת רחוקים מהעסקים, יש כאלה שכן, יש כאלה שעושים את זה ברגע שהם... אני למשל, את יודעת, נכנסתי לעסקים, עשיתי